טוב, אז אני בקורס הבנתי שאפשר לרקוד בצ'אטה, ואפשר באמת לרקוד בצ'אטה. דניאל ומעיין באמת הראו לנו קונטרות, מאחזים נכונים, העברות משקל, וזה דברים שנורא עזרו לי לעשות סדר, ובאמת מלרקוד סתם איך שכאילו יוצא, לבאמת לרקוד כמו שצריך וכמו שנראה הרבה יותר טוב. אז באמת אני מאוד מרוצה ותודה רבה לכם. אז הקורס הוא קורס מדהים, מקיף, מעמיק, אישי. אני אישית מרגיש שהשתפרתי פלאים במהלך הקורס. אני מתחיל, עכשיו אני מרגיש שאני מסוגל לסחוב את כל המאחזים במהלך ריקוד, ומאוד נהניתי. דניאל ומעיין אלופים, אוהב אתכם המון. זהו, ממליץ בחום. אני אורית, התחלתי את הקורס אצל דניאל ומעיין. מעבר לזה שמדריכים מעולים, אז נתנו את הנשמה והיה לי כיף, וזה קודם כל מבחינתי. כל שיעור למדתי את הניואנסים הקטנים האלה שבאף מקום לא שמו דגש עליהם, וזה בעצם הבסיס שהיה חסר. שיעור אחד שהיה מאלף ממש, כל השיעורים היו מעולים, אבל שיעור אחד מאלף ממש זה הגלים שכל פעם למדתי בצורה אחרת, וסוף סוף ככה ירד האסימון וסידר לי ממש את הראש. וזהו, רק מחכה להמשך וממליצה בחום. אני התחלתי קצת עם חשש בקורס בהתחלה, אבל אחרי השיעור הראשון ששיחחנו ודיברנו ראיתי שבאמת התקדמתי, סך הכל קיבלתי הרבה כלים ואני הבנתי את הצעדים, איך לעמוד בצורה יציבה, איך לעשות את הצעדים כמו שצריך. הבנתי את כל הנושא של המוזיקה והקצב והתקשורת אחד עם השני ואיך להוביל ואיך להיות מובל. זה שיפר את הצורת ריקוד שלי ואת הרצון שלי להמשיך בקורס הבא. ברצוני לספר על הקורס יסודות הבצ'אטה בהדרכתם של מעיין ודניאל. הקורס היה מאוד יסודי, מאוד מתחשב באוכלוסייה, נערך בצורה מדויקת, נתן לי יסודות מאוד טובים ומדויקים, איך לנוע במרחב, איך להקפיד על המשקלים, על הטאפים. הרגשתי שיפור משמעותי ביותר ברמת הריקוד, וגם הבנות שרקדו איתי בהמשך דיווחו לי שהשתפרת מאוד. אמרתי להם שזה בזכות לטין גרוב, המדריכים של דניאל ומעיין, שנותנים הדרכה מעולה. הקורס הזה מומלץ בחום לכל מי שרוצה להשתפר ולהתקדם מאוד בבצ'אטה, ואני מצפה בקוצר רוח להמשך שיבוא. תודה רבה למדריכים ולצוות המשתתפים.